אוקיי, אז היום... רגע. אוקיי. היום אני אעשה סרטון הדרכה איך להתקין את הטקסטור פק OCD. אז קודם כל נכנסים ללינק הזה, נשים אותו בדסקריפשן. לוחצים פה, דאונלוד טקסטור פק, מורידים. יש לי את זה כבר. תורידו לדסקטופ, לשולחן עבודה, או לאיפה שאתם רוצים. במקום לעשות את הדרך הארוכה הזאת כמו שאני עשיתי. אוקיי. אז אחרי שהורדתם, אתם נכנסים למיינקראפט. ככה. שים טקסטור פק. אני כבר יש לי את זה מפה. אני רגע אמחק בשביל שתוכלו לראות. אוקיי, שנייה. אוקיי, קיצור. טוב, שנייה. אידיוט. כי אתם נכנסים למיינקראפט. עושים טקסטור פק, עושים open texture pack folder, ואז נפתח לכם זה. כשזה נפתח לכם אתם גוררים את הטקסטור פק לפה. אתם צריכים שיהיה לכם גם WinRAR או זיפ, זה לא משנה. אחרי שגררתם סוגרים, ואז פה נוסף לכם אחד, לוחצים, יש לכם את הטקסטור פק. אתם רואים? הכל שונה לפי הטקסטור פק. טוב, עד כאן הייתי, מקווה שאופק המטומטם ילמד.